תודה יונתן, ואני רוצה לברך את המכון למדיניות נגד טרור, את פרופסור בועז גנור ואת צוות המכון על ארגון כנס ברמה הבינלאומית הגבוהה. אני אנסה להוסיף מימד אקדמי או נופך אקדמי להרצאות של היום על ידי זה שאני אהווה איזשהו קונספט אקדמי שלי די חדיש לתחום של קבלת החלטות בנושא לחימה נגד טרור של הממשל האמריקאי. אופה, לא טוב. אז קודם כל, אם אנחנו מסתכלים על מונח המוכר גרופתינק, חשיבת יחד, אחראי על פי ג'ניס ואחרים על החלטות שגויות שנעשו למשל בפרל הרבור, מפרץ החזירים, חלק מההחלטות בווייטנאם, החלטות אחרות שיש עליהן עוד ויכוח, ההיסטוריות תשפוט אותן, החלטות על עיראק ואפגניסטן, גם כן הרבה פעמים צוינו בספרות כמגבשים איזשהו חשיבת יחד. מה שאני רוצה להציג היום בהרצאה זה קונספט הפוך לגרופתינק, שאני קורא לו פוליתינק, שהוא למעשה חשיבה מבוזרת בתוך קבוצת ההחלטה. אוקיי, הדוגמה הכי טובה זה הקבינט הישראלי, שבו למשל בצוק איתן היו מחלוקות בתוך הקבינט, היו חילוקי דעות, אנשים רצו למדיה, עשו ספינים שונים. בקיצור, קבלת החלטות בקבוצה לא מגובשת, כאשר מול קבלת החלטות אחידה שהקונספט המאוד פופולרי בעולם של גרופתינק מייצג, ואני אראה את זה עם שתי דוגמאות מארצות הברית, החלטה בנושא של דאעש והחלטה בנושא של איראן. ואלה לא רק מסמלות את ההחלטות האלה, אלא ידגישו את החשיבות של הבנת הדינמיקה התוך קבוצתית, בתוך קבוצת ההחלטה, איך היא משפיעה על התוצאה הסופית בהחלטות של קאונטר טרוריזם וגם החלטות של ארגוני טרור, מה שבאמת זה נושא שלא מודגש בספרות של קאונטר טרוריזם וטרוריזם סטאדיס. זה מבוסס על הספר החדש שלי בסטנפורד יוניברסיטי פרס, עומד לצאת בעוד חודשיים, ששם עם קרלי ויין, ששם אנחנו מנתחים את ההחלטות של הממשל האמריקאי על 9-11, אפגניסטן, שלוש החלטות של עיראק, איראן, סוריה, וגם החלטות על דאעש. אז כמו שאמרתי, הקונספט של חשיבת יחד, חשיבה קבוצתית, גרופתינק, נותן איזשהו פרימיום לקונפורמיטי, לאיזשהו תמימות דעים בתוך קבוצת ההחלטה, שמבוססת על כך שיש לחץ קבוצתי, מנהיג כריזמטי וכו'. וזה מוביל הרבה פעמים ל-defective decision making או decision paralysis, מה שנקרא. ההיפוך שלו, מה שאני מציג, זה polythink, ולדעתי זה קונספט די רציני ודי גדול, תכף נשמע מה זה. אז זה חשיבה מבוזרת, פלורליזם של דעות, הרבה פעמים אפילו חילוקי דעות בתוך קבוצת ההחלטה עצמה. והוא גם עשוי להביא, כמו גרופתינק, אבל מסיבות אחרות, לשיתוק בהחלטה, ל-defective or sub-optimal decisions. בואו נדבר טיפה על ה-consequences או ההשלכות של polythink, זה לא בגלל, יש לו הרבה דברים זהים מבחינת התוצאה לגרופתינק, אבל זה לא בגלל תמימות הדעים, אלא להפך, השיתוק שנובע מחילוקי דעות בתוך קבוצת ההחלטה. אז ככה, הסימפטומים הוא קודם כל יותר סיכוי לקונפליקט פנימי בתוך הקבוצה, יש יותר סיכוי במקרים כאלה להדלפות, ראינו את זה בצוק איתן, אנשים רצו למדיה חברי קבינט רצו למדיה עם הסיפור הזה, יש לנו הקבוצה מוגבלת מבחינת היכולת שלה להציג עמדה מגובשת אחידה, בגלל שאנשים מייצגים אינטרסים שונים, יש יותר סיכוי לפריימינג, למסגור, אנשים נותנים פוזיטיב ספין, אחרים נותנים נגטיב ספין לאותו סיפור, וגם אי אפשר כמעט להתמודד עם חלופות שניתחו, כי אין קונסנזוס בתוך קבוצת ההחלטה, ולכן קשה מאוד לנסות להביא רעיונות שכבר ניתחו, שוב פעם להוביל אותם. ולכן מה שקורה בסוף זה שננהלים על איזושהי חלופה
שהיא הפחות אולי במחלוקת, משהו שהוא מכנה משותף נמוך. זה מבחינה קונספטואלית. אז יש איזושהי שונות בתוך קבוצת ההחלטה, כמה שמביאה לכך שחלק מהאנשים רואים את הנושא, למשל מיטוט החמאס בצוק איתן, לעומת כאלה שרואים את זה בצורה יותר צרה של לחימה על מניעת המנהרות. ולדעתי הנושא הזה מאוד חשוב ולא לא, בכלל לא נחקר בתחום של כל הנושא של בתוך הנושא של קאונטר טרוריזם, אבל יש לו גם השלכות לכל מדיניות, החלטות בנושא של מדיניות חוץ וביטחון, ותאמינו או לא, כמו לגרופטינק, הוא גם נושא שישים לכל החלטה. אז פרל הרבור ועיראק 2003 הם דוגמאות לגרופטינק, ומה שאני טוען, שההחלטות של ארצות הברית לא להיכנס, לא להתערב, לא לסייע בנושא מול דאעש, אוקיי, בהתחלת הדרך, ואחר כך לא לשים את המגפיים על הקרקע ו-boots on the ground, אחרי שכבר בספטמבר 2014, בדיוק לפני שנה, הוחלט להיכנס, לתקוף את עיראק, את דאעש, הם אינדיקטורים והם דוגמאות מצוינות לפוליטינק הזה בקבוצת ההחלטה. וההחלטה לקבל את ההסכם הגרעיני עם איראן הוא יפוך של זה, זה תוצאה של חשיבת יחד, אני אסביר עוד מעט. בספר, כמו שאמרתי, אז אנחנו עושים דוקומנטציה, אנחנו מראים שוויכוחים וחיקוקי דעות בתוך ה-National Security Apparatus של ארצות הברית, בין ה-NSC, ה-CIA, ה-FBI, ה-State Department, הפנטגון, המיליטרי, ה-White House, הם הובילו לאיזשהו פוליטינג שתכף אני אסביר, וגם בתוך הצבא עצמו, בין הארמי, נייבי, אייר פורס ומרינס, פיט פוליטינג סינדרום. זה מוביל לחילוקי דעות האלה והמחלוקות, והשיתוקים האלה הדדיים והסינדולים הדדיים מובילים הרבה פעמים להחלטות לא אופטימליות. זאת הנקודה המרכזית. אז בהקשר של דאעש, ההחלטה הראשונה לא להתערב ולתקוף את דאעש ולא לסייע, הייתה בפירוש דוגמה לפוליטינג, כאשר המעגל הפנימי של אובמה החל ממה שנקרא אינסיידרס, אוקיי, אם זה ראש הסגל בבית הלבן, היועצים, היועצת לביטחון לאומי, באום, השגרירה באום, כל הקליקה המרכזית, ה-inner circle של אובמה, הם הלכו לכיוון אחד, שמנע מעורבות לעומת אחרים שהם יותר בקבינט לבל, שכן רצו, כן טענו שצריך לעשות משהו. זה הוביל, לא פלא, לזה שאובמה הצעיר עצמו על כך שבסופו של דבר לארצות הברית אין, או אז לא הייתה אסטרטגיה בכלל מול דאעש. הטקטיקל דיסיז'נס אבל גם כן היו ברמה, איכשהו שיקפו את הפוליטינג סינדרום. אנחנו ראינו שיש לך שתי אוריינטציות, אחד של הארמד פורסס של ארצות הברית, ג'נרל דמפסי, טסטיפיינג בקונגרס, אומר שצריך boots on the ground בסופו של דבר, והממשל טוען הפוך. בכלל, בצורה של, בהחלטות על implementation, על יישום מדיניות, פוליטינג הרבה יותר נפוץ. עכשיו בוא נגיע רגע וננתח שנייה את ההחלטה של ארצות הברית על איראן גרעיני, על הסכם הגרעין. אני טוען שהיא לא הייתה יכולה להתקיים אם היה נשאר מה שנקרא ה-team of rivals של ה... זאת אומרת קבוצת ההחלטה שבה היו תחרותיות, אוקיי, בממשל הראשון של אובמה, לעומת המעבר, ארכיטקטורה חדשה של קבוצת ההחלטה של אובמה שהייתה Team of Loyalists. כי כל החבר'ה האלה מסביבו הם לויאליסט, ואין פלא שהם התגייסו מאוד גם לעזור לו מול הניסיון שלנו להסיט את הדיון וכולי. כי הארכיטקטורה שלו, הוא למד את הלקח אחרי הממשל הראשון שלו, אחרי הקדנציה הראשונה, והבין שלא בונים קבוצת החלטה שיש בה חילוקי דעות, אלא בנה קבוצת החלטה של זה. ובוא לא נשכח שדניס רוס, שהיה מומחה גדול בנושא האיראני, וגרי סיימור מצד אחד, ומצד שני שני החבר'ה הפוליטיקאים, דייוויד אקסלרוד ורמי מנואל, עזבו את הממשל. הטיעון שלי
שבקבוצת ההחלטה שהייתה בראשונה עם הגל ועם איתם, ההסכם הזה לא היה עובר בתוך הממשל האמריקאי, בתוך הווייט האוס, אוקיי? יש לנו מהבחינה הזאת גם בד לק, מבחינת החלופה, ההחלפה והארכיטקטורה החדשה של קבוצת ההחלטה בממשל האמריקאי, שתפס אותנו עם לויאליסט לנשיא, ובאמת אין שם כמעט אף אחד שנותן את ה-contrarian view, את ה-contrarian, את ה-devil's advocate, אוקיי? בעניין הזה שאומר להם שאולי הכיוון הזה לא נכון. אבל מה אנחנו נלין? אצלנו בצוק איתן, חברי הקבינט הפגינו כאן מה שנקרא פוליטינג ברמות. כל אחד יודע, שמע את הריצות של שרים, חברי קבינט למדיה, שזה בכלל סקנדל, פריימינג, מסגור וספינינג, קונפליקטים פנימיים, ואפילו חסימה של אינפורמציה שלא העבירו לכל השרים בתוך הקבינט, כי רצו לסגור את הסיפור, וידעו שההתנגדות הזאת והפוליטינג בתוך קבוצת ההחלטה הקבינט לא יובילו לזה. אז מצד אחד היו שרים שאמרו, אפילו שראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל החליטו לסיים את המבצע, חלק מהשרים בתוך הקבינט התנגדו לזה, והוויכוחים הובילו לחמיצות מסוימת, למרות שבצה"ל, צה"ל חשב וחושב שהיה ניצחון רציני מאוד והישג מאוד משמעותי בצוק איתן. כל האווירה הזאת בתוך הפוליטינג, בתוך הכביסה המלוכלכת לבשל אותה בחוץ, הובילו לחמיצות ציבורית בנושא הזה, וזה מעשה שלא יעשה. אצל החמאס אנחנו יודעים שיש פיצול בתוך קבוצת ההחלטה, יש את חמאס עזה, חמאס קטר, מה שהיה פעם חמאס דמשק, יש את הזרוע הצבאית מול הזרוע האזרחית, יש את הפרגמטים מול האידיאולוגים. בקיצור, שם יש סיפור סמטוחה שלמה. מי שחושב שאפשר לנתח את זה ללא הבנת הדינמיקה הפנימית של קבוצת ההחלטה של החמאס, טועה. אני רק אוסיף לזה שיש להם גם את המורכבות של מול אבו מאזן ו הפתח. לדעתי הסיפור של פוליטינג גם גרם לחמיצות הזאת, כמו שאמרתי, הוביל ל-inconclusive results, לאיזשהו confusion על מה הדרך ומה המטרות וכולי, כשכל אחד קופץ עם זה, ואפילו הוביל משני הצדדים, הוביל להערכת הלחימה. עכשיו אני במהירות אלך לחמש, ממש במהירות, הסברים של התופעה הזאת של פוליטינג. אחד הוא institutional, הוא ארגוני, בירוקרטיה, השני הוא פוליטי, השלישי הוא נורמטיבי, הרביעי הוא הבדל בין מומחים וטירונים, והחמישי הוא הוא פונקציה של management style, של הלידר של הקבוצה. אז ככה, גרם אליסון אמר, איפה שאתה עומד, זאת אומרת, איזה עמדה שאתה תופס, היא נקבעת הרבה על ידי הכובע הבירוקרטי שיש לך. אנחנו יודעים שאריק שרון, כשר השיכון, פיתח את ההתיישבות, כשראש ממשלה היה הפוך. בקיצור, כל ארגון בירוקרטי יש לו את האג'נדה שלו, וכולם מושכים כל אחד בצד שלו. הסיפור הפוליטי, לא צריך לספר לכם במדינת ישראל, אבל זה רוברט פטמן, מהרווארד, הזכיר שיש two level games. זאת אומרת, יש כל החלטה מהסוג הזה, במסע ומתן למשל, יש לה את המימד הבינלאומי מול נגיד הקבוצה האחרת, אבל יש גם את ה-domestic politics, את הפוליטיקה הפנימית בתוך המדינה שמכתיבה את זה. יש את ההסבר הנורמטיבי, אנשים בתוך קבוצת ההחלטה יכולים להיות יותר ניציים, יותר דוביש יוניים, קונסרבטיביים יותר, יותר ליברליים. כשהיה בתוך אובמה, הממשל של אובמה רפובליקני בתור שר ההגנה, זה היה אחרת, כשהיה בחוץ, זה גם נראה אחרת. בקיצור, יש גם את ההבדלים בין מומחים וטירונים בקבוצת ההחלטה, ולסיכום, יש את ה-management and leadership style, כמובן שאיך שהמנהיג של הקבוצה מארגן את קבוצת ההחלטה, מאוד משפיע על התוצאה. השורה התחתונה, ובזה אני מסכם, ונראה לי שבזמן, זה שפוליטינג הרבה יותר נפוץ והרבה הרבה יותר משמעותי
בהסבר של החלטות, גם של ארגוני טרור, וגם במדיניות נגד טרור, וגם אם רוצים להבין אותם, אי אפשר להתעלם מהדינמיקה שבתוך קבוצת ההחלטה. זה גם יעזור למנוע פיאסקוס בהחלטות סאב-אופטימליות. תודה רבה.